כך תוכל, היום אנחנו נמצאים במקום שנקרא אבו מרואן, פלאפל, פלאפל, טחינה, לא חומוס, לא חומוס, חומוס אבו מרואן. אבו מרואן משנת 1969, נוסד בשנת 69 אבו מרואן. מגיש המדור קומטה. עכשיו הגיע הדבר הזה. בואו תבדוק. אתה שמת את זה שם? מגיש המדור קומטה מדבר. חומוס לשנינו. קח לך. הנה חומוס, אבו מרואן. מה אתה תאכל חומוס אבו מרואן? די, אין לי דעה. צריך לשאול אותי מה אתה יש לי. כן? 1-10? כמה? קרפח. כמה? קרפח. כמה? קרפח. קרפח. וזה מה זה אומר? מה זה קרפח? תסתכל במילון. קרפח. תסתכל בתרגומון שלך. קרפח. טוב. מ-1 עד 10. גרגירים מאוד נמוכים. אנחנו מדברים פה על משהו כמו 8-9. גיל? לא, אין לי כלום. 8-9 במדור. הצ'יפס הגיע בלי השום המפורסם. ואנחנו היינו, כך תוכל תעצור בחיפה באבו מרואן.